היי, מה קורה חברים? אני פה בעוד סרטון ואני פה עם אורי היי. ועם יונתן, והפעם לא אח שלי, חבר שלי. אהלן. יאללה בואו נתחיל. איפה? פה נוחתים? פה? תחליטו. בסגול. אוקיי, יאללה. בכחול. יאללה, אני נוחת פה. בבקשה שמישהו לא נחת. אוקיי, מישהו נחת פה. מישהו קפץ עם השמיים. אוי. קפצו עם השמיים. כנ"ל. כנ"ל. קפצו עם השמיים, what the fuck. כנ"ל. כנ"ל. שהתאבסתי את הלייב והיא הורגת אותי. אני שומע הליכות. אני שומע הליכות. הצילו. אני מסומן לי על המסך הליכות. הנה. אצלי זה לא זה ולא זה. what the fuck? מה? אוקיי, זה בוט. זה ממש בוט. את כספת. הכספת. רגע. איי. what the fuck? למה כולם פה נובים? אני זוכר בסרטון הקודם שלי הייתי פה. ואז ככה השגתי את הדברים של הבוס. פלashבק. בוא 128, נו. אחד מת. שני. אני בא. 61 פגוע, 90. להעיף אותך? לבן. אוקיי, אני רואה שאתה מסתדר. אני בא. מת. אחד. שהורדתי לו. יש פה מישהו. נייס. דפקתי לו סנייפ. לא מאמין. נייס. מת. יש לי מכונית. יש שם גם רי. אני בא. וככה הלך. אחד חטף 105. מישהו חטף 105. שפרברג שלא מדבר התקשר אליי. עוד פעם. מזל טוב, גם הוא התקשר אליך. אני בא. אורי זהר, יש שם גם שם. וואו, זה היה יפה. תעשו בייס, שלא הנה. למה? אוקיי, זה למעלה. וזה לא למעלה. איפה זה? וואלה, הרסתם את הלוט. הנה. יש לי שוק ווייב. בסדר, הם עם פיסטול, זה לא עוזר להם. כן, אנחנו הורגים אותם. וואן שוט. טוב. הזון. בואו, יש לי... הנה הוא. נייס. היי, יש לו קטר. לכו לזון. אתה לקחת? בוא, יש לי שוק ווייב. בוא. לא. יש לי מדקיטים, אבל אחר כך. מה? זה לא עבד שיט, אני מת. אני מת גם. לא מאמין לך, אני מת. אנחנו עומדים למות. אין לי מדקיט, לא מאמין לך. לא מאמין. זרקתי לכם. איפה? מקווה שתעשו עם זה משהו. טוב. אני מגיע. למה זה מגיע לשם? לא. אורי. תרים אותו. אורי, בבקשה. תודה. רוץ. מה אתה עושה מזה? זה לא עבד לי. רוץ. יאללה אורי. מה אתה עושה? יש פה אנשים, הם טולפים בי. למה? אני לא שורד את זה. כן. אוקיי, אנחנו מתים. הזון מוריד 5. לא. איזה מקום היינו? 4. אז זה היה הכל להיום. ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.